טבלה חשובה ואקטואלית, כן? מדברים על הסכם שלום, כן? ידוע שכל דבר בתורה, בחירה חופשית, כמובן שאפשר לשנות את זה, אבל הפוטנציאל נמצא, ומה שחיפשנו בספר דברים כנגד האלף שלנו, פגישה טובה של הסכם, אתם רואים פה את המילה הסכם, השלום, הנה המילה השלום, כיוון שזה מופיע כמשפט אחד, אבל מאוד סמוך אחד לשני, הסכם השלום, אתם רואים הסכם השלום, ופלאי פלאי זה מופיע פה ממש מינימלה בכל התורה, בתשע"ד, שנה הבאה, לפי התוכנית, 9 חודשים. כל מה שמפחיד בטבלה זה שמצערנו מצב שיתשם השם מעל אדמתם, ינתקות, כן, התנחלויות, אולי יותר מזה, ינתקו ממקומם, יתשם מעל אדמתם, באף וחמה בקסו גדול, עם כעס גדול, והסיבה כפי שכתוב פה, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, כן, מפלגה, אשר לבוא פונה עם השם, כן, פונה עם השם וחושבים, כן, שלום, משהו נחמד, תברך בלבוא, למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אליך, נעשה מה שאנחנו עושים, תעבוד כנגד התורה, ואז יהיה באמת מצב, יתשם השם על המצב. וכפי שאמרנו, מצבים של אובמה שמופיע פה, אובמה וקרי, שהם הלוחסים, כמובן על ישראל, וזה הדור האחרון, כי אנחנו בדור האחרון נמצאים כבר, כפי שהרבה מקומות, מקורות מגלים, ובכל זאת, מצב שיבוא עליך הברכה, הדברים האלה הברכה והכללה, מצב שצד אחד ברכה, הארץ מתפתחת, מסגשגת, שאני כללה, כל הצרות, מעניין שגם יהיו אנשי מדע שמצאו את אוסלו באותו מקום, גם אוסלו במקום כזה של שלום, שיתברך ולבוא לומר שלום יהיה לי, כן, יהיה שלום, ועוברים על התורה. כל את המצב שיבין, לקווה להתבוננות, אלו, זה הזמן לקח, מצבים שיכולים להתפתח, חס ושלום, שעם ישראל יעבור על התורה, יביא את עם ישראל, לקווה להשבות לבבך, להתבונן, לתשובה, ואז נזכה לגאולה האחרונה, וננצל מכל המצב הקשה שאנחנו מצויים בו עכשיו.